בעוד מספר דקות יחל הטקס. אבקש לכבות טלפונים. במידה ונשמעת התראה, יש להישאר לשבת ולהגן על הראש באמצעות הידיים. יש להמתין 10 דקות לאחר האזעקה. הקהל מתבקש לשבת.
היום יום שני, כ"ח בניסן תשפ"ד, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. יזכור. יזכור עם ישראל את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ושנמחקו. את בניו ובנותיו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עינויי גוף ונפש במחנות ההסגר. שגורשו לארץ גזרה ולא נודעו עקבותיהם, שנרצחו בהמון, בשווקים וברחובות. שהובלו לטבח בקרונות מוות. שנקברו חיים, שנשרפו בהיכלי הקודש על גבילי התורה, שנשחטו, שנטבעו ונחנקו, שחולל כבודם ונשפך דמם בידיים טמאות על קידוש השם. יזכור עם ישראל את ילדי מחמדיו, טהורים בני טהורים, שנגזלו מחיק הוריהם בידי חיות אדם והובלו כצאן לטבח. שנערפו והומתו במיטות משונות ונערמו ערמות ערמות בראש חוצות. עוללים ויונקים שנופצו אל אבני קיר, ששומטו מחומות, שהושלכו חיים בשקים למצולות נהרות, ונקטפו חייהם באיבם, בידיים אכזריות, על קידוש השם. הלוואי שאתה
לאמירת קדיש ותפילת אל מלא רחמים, הקהל מתבקש לעמוד. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך ירותי, וימליך מלכותי. בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתדר ויתעלה ויתעלל, שמי דקודשה בריחו. לילה מכל בריחתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצי מנוחה נכונם על כנפי השכינה. במעלות קדושים עותרים כזוהר על הקיים מזירים לנשמות רבבות ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, שנחנקו, שנתפרום על קידוש השם. על ידי הנאצים ועוזריהם ימח שמם וזכרם. בעבור שאנו מתפללים לילוי נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים.
ביצוע ביצוע חיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותיהם. לשבת. לזכר חיוך תמים של מול המוות גבה, לזכר עיניים רכות שקבעו למראה הזוועה, לזכר צמות עדינות שגולחו ללא רחמים, לזכר צוואר ענוג שנחפך מאימת הדמים, לזכר ידיים חברות שלמדו לבקש מזון, לזכר רגליים דקות שקרסו תחתיהן מרזון, לזכר הגוף הפעות שצומק וחלה ועונה, לזכר הלב הקטן שנחרד מעוצמת השנאה, לזכר אדם הצעיר, אדם שהפקר היה, לזכר ילדה יהודיה, דקה דומיה. במשול העובד כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיי הן מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע, ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה. הרים ראשי אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה כתפילת האדם, וליבי עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים, מה יש שם שאין פה שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו כל עברו מביט סביב ומחפש את עולמו, כשההווה כל כך קשה לא נאמר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי ישמע כזעקה כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי.
אני מזמינה כעת אל הבמה את דוקטור אמנואל צבי ליוון, יליד פולין וניצול שואה, בוגר ודוקטור כבוד של הטכניון, להרצאתו סיפורו של דרכון. האמת שאני מתרגש לראות קהל קורב, בעיקר צעירים שבאו לאולם הזה, אולם צ'רצ'יל. השם של צ'רצ'יל הוא קשור גם לשואה, כי בלי צ'רצ'יל השואה הייתה הרבה יותר גדולה. לי אישית, אני קשור לאולם הזה באירועים רבים, ובשנות ה-60 היה לי כבוד לעבוד עם פרופסור לנדסברג בתכנון מיזוג האוויר לאולם הזה. מיזוג האוויר לא כל כך עבד, אבל ציונים היו בסדר. טוב, אני באמת מתרגש, תסלחו לי אם פה ושם אני אמעד, כי האירוע מאוד מרגש, ואני מודה למארגנים שמצאו נכון להזמין אותי. בין החפצים של הוריי שהלכו לעולמם, מצאתי דרכון חדש שמוצג פה בצד שמאל, שלא השתמשו בו לעולם. זה שבצד ימין זה דרכון מקורי פולני, בצד ימין זה דרכון חדש, ובתוכו הייתה ויזה לעלייה לפלסטינה ב-1942. מה שהיה משונה, שכל החתימות בדרכון החדש היו מזויפות. זה לא החתימות של ההורים. התמונות בצד שמאל זה תמונות שאני לא יודע מאיפה לקחו אותן. אתם רואים פה שנה 1943, שנותן פה ויזה לתנועה בכל אירופה. ומה שמעניין וסקרן אותי, שבאחד הדפים קיבלנו ויזה לעלייה לפלסטינה על ידי שגרירות בריטניה בעיר אלומה שלא קיימת, ששמה קיביצ'ב ברוסיה. באותה תקופה כבר היינו אסירים בסיביר, באיזו עיירת שכוחת אל בשם טבדה. וזה סקרן אותי, הדברים המוזרים האלה, וחקרתי ולמצוא את הפתרון, איך זה קרה ואיך הדרכון הזה הגיע, ולמה לא עלינו באותה תקופה לפלסטינה. זה לא? אוקיי. עוד מעניין, היה שם כתובת ששם היינו אמורים לעבור את הגבול. זה נמל על שם השח בים הכספי. שם היינו צריכים לקחת אונייה ולעבור לאיראן ומשם לארץ ישראל. קצת מילים על המשפחה. היינו משפחה מאוד מאוד עשירה בעיר קטנה בצפון מקרקוב, סוסנוביץ'.
היו שם כ-40 אחוז יהודים. המשפחה שלי הייתה מאוד מאוד עשירה. לכל אחד, אחי ואני היה להם אומנת. דרך אגב, המסורר ביאליק, כשהגיע לעיר הזאת, הוא היה מורה לעברית, הוא גר אצלנו בבית. זה הוריי, בבית קיץ שלהם. אחרי המלחמה, אבא שלי מכר את הבית הזה עבור שעון יד. זה מכונית שלנו. אופה. טוב, זה היא מומנת, אחי ואני, זה אבא שלי ואמא וסבתא. אלה המשפחה של אבי, כולם נספו. אף אחד מהם לא נשאר. זה מצבה שהקמתי בלודג' לכבוד הסבא, שדרך אגב אף פעם לא הכרתי. זה הבית שלנו ברחוב המרכזי בלודג'. מי שהיה שם, השם זה של לודג', זה פטרקובסקה, וזה הבית שצור חלק ממנו לפני שנים רבות. זה בית חרושת אחד, היה לנו עוד בית חרושת. בקיצור, משפחה מאוד עשירה. למה זה לא עובד? זה גם כן מפעל שקם על השרידים של המפעל הקודם. היה לנו שם קונצרט לקופסאות פח יוקרתיות, לשוקולד ודברים כאלה. הכל הולאם ולא קיים. זה בית חרושת לטקסטיל של הסבא שלי בפרברי לודג'. למה זה לא עובד? טוב, אני בגלל קוצר הזמן אני אפסח על ההקדמה ההיסטורית, כי אני מבין שסטודנטים צריכים ללכת ללמוד. כשפרצה המלחמה, המצב באירופה היה שב-39 הממשלות באירופה פחדו יותר מסטלין הקומוניסט מאשר מההיטלר. אני אפסח על המצב הזה. זכור לכם בוודאי ההסכם של מינכן, צ'מברלין והיטלר, שלמען שקט, שיהיה שקט, שיהיה שלום כאילו, האירופה ויתרה על צ'כוסלובקיה ונתנה להיטלר להשתלט על זה. פה צ'מברל חוזר ומתפאר ואומר, השגתי שלום. המכשיר הזה, אולי יש, הנה פה הוא מנפנף ביד, ואומר, השגתי שלום, כי עשיתי הסכם עם היטלר, ואדם דגול של שמו האולם הזה, צ'רצ'יל אמר, שבחרתם בחרפה ותקבלו מלחמה. אני אפסח על הדברים האלה. למה זה לא עובד? זה פולניה לפני המלחמה,
ואתם רואים שם, יש שם מובלעת לבנה למעלה, שהגרמנים טענו, זה שלי, כי שם כולם דוברי גרמנית, וזה הייתה אחרי סיפוח צ'כוסלובקיה, זו הייתה עילה לכיבוש פולין, אבל לפני כיבוש פולין נעשה מעשה נבלה, אחד הגדולים בהיסטוריה. ברוסיה שרת סטלין, שכולם ידעו שהוא עריץ ומנוול, ובגרמניה שרת היטלר שהיה מנוול יותר גדול. כולם ידעו שהיטלר מתכוון למלחמה. אבל היטלר לא רצה לפתוח עוד חזית, והוא עשה הסכם עם סטלין. בהסכם מפורסם, ריבנטרופ מולוטוב, זה שני שרי חוץ, אחד גרמני ואחד רוסי, והם הגיעו להסכמה לאי התקפה הדדית. כלומר, חבר שלי הוא חבר שלך, ואויב שלי זה אויב שלך. ובהסכם הזה הם אמרו, אנחנו לא רוצים להתקיף אחד את השני, נגן אחד על השני, אבל כל אחד קיבל את ליטרת הבשרו וחילקו את פולין לשני חלקים. החלק המזרחי בהסכם סופח לרוסיה וחלק המערבי לגרמניה. כמה ימים אחרי ההסכם הזה, גרמניה פולשת לפולין, ותוך שבועיים המדינה נכבשת. שבועיים. ופה החלוקה של פולין בין שתי המעצמות, גרמניה בצד שמאל, ובצד ימין יש חלק המסופח לברית המעצות, איפה שכתוב שם לבוב, שכרגע היה באוקראינה, זה בחדשות, אתם יודעים את זה, ובמרכז עיר הבירה לשעבר, ורשה, ובצד שמאל סופח לגמרי לגרמניה. כלומר, פולין, באמצע פולין היה גבול, גרמניה, רוסיה. והגבול הזה פה מסומן בצבע אדום. אוקיי. פה. אנחנו גרנו באזור, אתם רואים פה אולי מרחוק קרקוב, מצפון לקרקוב. אבא שלי היה מהנדס חשמל, הוא היה קצין בצבא הפולני, והמפקד שלו, לפי מה שאני זוכר שסיפרו לי הוריי, פולקובניק זה אלוף משנה, משהו כזה, אמר לו, אתה יהודי, כולם יודעים מה שגרמנים עשו, עושים ליהודים בגרמניה, תיקח את הרגליים ותברח. ואני אצטרף אליך בנקודה לגבול, אני אעזור לכם לעבור את הגבול. אבי נסע ללודג' לדבר עם הקרובי משפחה שלו בשביל לנסוע איתנו. הם התמאמו, לא רצו. הוא ברח מהצבא, הגיע לעיר שלנו. אמי הלכה לבנק, הוציאה את כל התכשיטים וברליאנטים, מיירומים, מה שהיה כאילו אנשים מאוד עמידים. וכעבור יום נסענו מזרחה. במכונית. ניסינו לעבור את הגבול לרומניה, אבל אתם רואים, הכל השתנה, ועברנו את הגבול באזור לבוב. הקצין הזה הצטרף אלינו באחד המקומות, והוא תביא לו אקדח ודרגות, אז הוא עוזר לנו לפלס את הדרך בין זרם הפליטים שברח ימינה.
כשעברנו את הגבול, תפסו את הקצין הזה ועובר לשבי. נודע לנו אחר כך שיחד עם כמרים והצורה אחרת הוא הוצא להורג בעירייה. כמובן שהחרימו את הרכב, את המכונית, ומרגע זה הפכנו לפליטים. הדבר אני זוכר שאמא סיפרה שבין השאר היא לקחה מלח איתה. אתם יודעים למה מלח? מישהו יודע? לא, לא. באותה תקופה מלח, טבק ובולים הייתה מונופול של המדינה. והיא חשפה שבדרך, היות ומדינה כבר לא קיימת, והיא צדקה. עבור כמה גרגרי מלח היא יכלה לקבל לחם וכל מיני דברים בדרך. לכן אמא שלי הייתה מאוד מאוד חכמה, ואנחנו הפכנו לפליטים, כל אחד לקח צרור, אחי היותר גדול ממני, הוא שחף, אני הייתי קטן, אני לא זוכר את ההתחלה, אבל שלחו אותנו לסיביר. למה לסיביר? היות ואבא שלי היה חייל, כל מי שהיה חייל פולני, לקחו אותו בשבי ושלחו אותנו למחנה עבודה. פולנים רגילים היו פליטים, אנחנו היינו שפויים של הרוסים, ושלחו אותנו לעבודה בעיר קטנה בשם טבדה, שרחוקה בסיביר, מקום נשכח, עלוב. אוקיי, זה ב-41 היטלר אמר הסכם לא הסכם, פלש לרוסיה ותוך שבועיים שלוש הגיע עד לפתי מוסקבה. זה מבצע ברברוסה המפורסם, זה מופיע, כולכם יודעים את זה. עד אשר הגיעו לסטלינגרד, ושם הייתה מלחמה עקובה מדם, נהרגו שם 2 מיליון אנשים, מיליון מכל צד. אבל התקפה של הגרמנים נעצרה בעיר סטלינגרד. מה שאתם רואים פה, שכל הצבעים, מה שקבוע, זה תחת כיבוש או שלטון גרמני, ב-42. המדינה היחידה שנלחמה נגד הנאצים הייתה אנגליה. תראו לעצמכם מה היה קורה אם צ'רצ'יל לא היה לוקח את ההנהגה בידיים שלו, מה היה קורה לכולנו פה. זה מדהים. עד אשר לא היה פרל הרבור, אמריקה לא הצטרפה למלחמה. והמדינה היחידה שלחמה בהיטלר זה אנגליה, צ'רצ'יל. זה מדהים. יש מדינות ששיתפו פעולה עם הגרמנים בפועל, כמו איטליה ויפן, ויש כאלה שהיו ניוטרלים. המדינה היחידה שלחמה זה היה אנגליה. לכן אמרתי, יש פה סמליות גדולה למה הטקס הזה מתקיים בעולם צ'רצ'יל, זה לא מקריות, זה יד אלוהים. הופה. מה קרה? כן, עוד אחד. ככה נראית העיירה שהגענו. התמונה הזאת זה מ-56. כשאנחנו הגענו לשם, זה הייתה בקתות כאלה, מעצים לא מוקצעים, בתוך יער. כל בקתה הייתה
באמצע היה תנור שבער כל הזמן, מעצים. בחורף היה קר והיה שלג, אני הייתי קטן, זה אני זוכר, השלג היה כזה ואני הייתי מתחת לשלג. והיינו צריכים לעבור במעבר. משני הצדדים היה קרח שלג. התפקיד של הקטנים היה, כמוני, לאטום את החריצים בבולי עץ שהדרוח לא תחדור פנימה. אנשים קפאו בחוץ. לנו היה מזל, כי אבי מהנדס חשמל הוא קצת ידע רוסית, הוא התחיל לעבוד בתחנת כוח. אבל אמא שלי עבדה בכריתת עצים. והילדים, כמוני קטנים ואחי, ישבנו בבית, לא היה מה לעשות. בקיץ היה אפשר להסתובב, אבל בחורף, א' ימים קצרים, חושך, קור כלבים. אנשים מתו ברחוב, קפאו. לנו היה קצת מזל, כי אבא תמיד הביא קצת לחם מהמפעל. מה עושים כשרואים אדם מת, קפוא בקרח? מי שיכול לנחש? מורדים לו את הנעליים. תראו לעצמכם, אדם קפוא, יושב, שוכב בקרח, ואיך מורדים לו את הנעל? לא היה לי נעליים. קש, אחרי קש נייר, ועל איזה גרב. עד היום יש לי בצד שמאל מכות קרח. אני לא יודע איך עברנו את התקופה הזאת. מרבית האנשים שם מתו או ממחלות או מרעב. תקופה קשה מאוד. התמונה הזאת היא לא מה שאני זוכר, כי הבקתות האלו בתוך יער, בין השאר, התפקיד של הילדים היה, כמונו, לקלף את האזוב הירוק שבחלק הצפוני של העצים, בשביל לאטום את החריצים של הבולי עץ. למשל, איך מביאים מים כשיש קרח, הכל קפוא? בעיות קיומיות כל יום, כל יום. תראה, הבטריה פה חלשה או משהו. זהו, ככה נראה העבודות שם, שכרתו עצים, חתכו אותם לחתיכות והביאו לו תחנת כוח להסיק את הזוודים. אם היא עבדה בדבר כזה. פה גלויה שקיבלנו מהסבא שלי, שנרשר בגטו ורשה, זה העדות היחידה של סבא. אין לי תמונה שלו, כי כל התמונות נעלמו. ופה הוא כותב מה שכתוב פה, תרגום בעברית, מתוך גטו ורשה. הגלויה הזאת הגיעה אלינו שם, לעיר הזאת תבדה. הוא נשאר בגטו ורשה, הוא נהיה חולה, ויש עדות של רופא בשם דוקטור קוך, שניצל מגטו ורשה, הוא אומר שהסבא היה חולה, ואיש גסטאפו הרג אותו באקדח בתוך המיטה שלו, לא יודעים איפה הוא נקבר. אחרי המלחמה אני חיפשתי את המקום הזה ומצאתי אותו. זה אחד הסמטאות של הגטו, אבל הבניין כמובן לא קיים. כמו שראיתם בהתחלה, הוויזה לפלסטינה הוצאה בעיר אלומה בשם קיביצ'ב. חיפשתי מה זה קיביצ'ב, לא מצאתי. אחרי חקירה הסתבר שקיביצ'ב היה שם של קומוניסט,
והם לקחו את העיר הקודם של העיר הזאת, ששם סמרה, שקיים עד היום. כזכור לכם, הנאצים, היטלר, התקדם עם הצבא שלו והגיע עד למוסקבה. כמעט 20 קילומטר, 15 קילומטר בטווח של התותחים. סטלין החליט להעביר את כל השגרירויות מזרחה, מחוץ לטווח של המטוסים של הגרמנים, והעביר את כל השגרירויות לעיר סמרה. אבל השם של סמרה, בזמן, לפני המלחמה, הקומוניסטים החליפו את השם הזה לשם קיביצ'ב. וכל השגרירויות של איראן, של פולין, של אנגליה, 4-5 חודשים היו בעיר הזאת. ולכן הוויזה לפלסטינה הוצאה לנו מעיר קיביצ'ב, של היום היא סמרה, עיר תסתית גדולה, יש שם 2 מיליון אנשים, וזו הסיבה מדוע בדרכון כתוב קיביצ'ב, ויזה לפלסטינה. בבקשה, הלאה. ככה שפתרתי את הבעיה הראשונה, למה בדרכון כתוב קיביצ'ב, לאחר שהמלחמה נעצרה ב-42 וסטלין הצליח לעצור את היטלר, הוא ביקש עזרה מאנגלים, עזרה צבאית, נשק וכו', והממשלה הגולה בפולין עברה בסדר, ביקשה מאנגלים עזרה, אבל בתנאי אחד, תנאי אחד שהרוסים ישחררו את כל האסירים שקלעו אותם במחנות, אזרחים פולנים, יהודים, לא חשוב, ודבר שני, להקים שתי דיוויזיות של פולנים שילחמו בנאצים. אחת הדיוויזיות, החטיבות, כולכם בטח שמעתם על צבא של אנדרס, לקחו גנרל אחד בשם אנדרס פולני, שנכלא בכלא במוסקבה אחרי הכיבוש של פולניה, הוציאו אותו מהכלא ואמרו לו, תקים חטיבה, והחטיבה הזאת תעזור לאנגלים להילחם נגד צבא של רומל בחוף, במדבר המערבי, אם אתם זוכרים. ואחרי שהם התאמנו, הם היו צריכים לעבור דרך אותו הנמל שאנחנו קיבלנו את הוויזה לעבור. בחטיבה הזאת היו פולנים רבים וגם יהודים רבים, יהודים פולנים. ביניהם, מה ששמעתם, ילדי טהרן, שגם כן הלכו אחרי החיילים לאט לאט דרומה, הגיעו לים הכספי, ואני אראה לכם תמונות. כשברגע ששחררו אותנו מהמחנה הזה, אנחנו הלכנו דרומה, וחלק גדול מהמסע עשינו על עגלה כזאת, לקחנו תמיד מישהו, שילמנו לו כמה, מה שנשאר שם מהרכוש, ונסענו דרומה על עגלה כזאת עד שהגענו לנמל הזה. עוד צילום של עגלה. פה אתם רואים את בקנה מידה, אתם רואים ים הכספי, שם בחלק הצפוני של הים, איראן, עיראק, סוריה, ישראל. זה המסע שהצבא עבר, היה אמור לעבור צבא של אנדרס. יש לך פוינטר פה?
כן, אוקיי. הנה, אנחנו היינו פה, בסיביר, היינו צריכים לנסוע ככה, ככה, ככה. פה זה הנמל על שם שח, היינו צריכים לעבור באונייה לכאן. פה זה טהרן, מפה עיראק, סוריה, ארץ ישראל. זה היה מסלול שהוכתב לנו בדרכון עם תאריכים מסוימים. היינו צריכים לעבור את הדבר הזה בשלושה שבועות. אנחנו נסענו בעגלות האלה, וזה אני זוכר היטב, נסענו במדבר כזה שקרוי ברוסית סטפ, על עגלה. בלילות היו צריכים להדליק אש, הנהג היה צריך, הסייס, או מי שנהג בחמור הזה, נגד תנים. וכשהגענו, פה בתמונה אתם רואים, עולים על האונייה חיילים ומשפחות של החיילים. הלאה. אתם רואים פה גם החיילים עוזרים לאזרחים לעלות על האונייה. ביניהם גם, רגע, ביניהם גם ילדי טהרן היתומים שהצטרפו אחרי החיילים. כשאנחנו הגענו לשם, איחרנו את המועד בחודש. הגבול נסגר, הרוסים מנעו בריחה של הפולנים החוצה כי רצו שישארו ויעזרו לרוסים בחזית המרכזית. כשהגענו לשם הגבול נסגר והיינו צריכים לפנות אחורה, נסענו לאוזבקיסטן, לטשקנט, סמרקנדה, והשתקענו בסוף בבוכרה. ככה זה נראה היום, בבוכרה. אנחנו גרנו בדבר כזה, בקתה שעשויה מבוץ, קש וגללים של גמל בתור דבק. לרוב בקיץ ישנו על הגג כי היה חם והרצפה היה קש. הלאה. זה בוכרה היום, זה עיר מוקפת חומה. הייתה בעיה קיומית, איך אנחנו נתקיים? אוכל. אז הילדים היו התאחדו בהמולות, המולות קטנות. אני הייתי הכי קטן, אבל למזלי הייתי מאוד זריז. והיינו גונבים בבזאר עם אוכל. וכשלא הצלחנו לגנוב, קיבלנו מכות אני זוכר בזאר אחד שנקרא זלוני בזאר, הבזאר הירוק, ששם היה הרבה מאוד דוכנים. וילד אחד הסבר את הבעל הדוכן, וכל האחרים היו אוספים מה שאפשר. לעיר הזאת היו מגיעים סוחרים, רכובים על גמל או על חמור, ומשני צדדים של החמור שקים עם פירות, ירקות, תפוחי אדמה. התפקיד שלי היה להתגנז מתחת לחמור, ועם סכין לפתוח את השק, ואז הכל היה נשפח. והחברים האחרים בחמולה היו אוספים את זה ובורחים. פעם אחת השומר האוזבקי תפס אותי וקיבלתי מכות רצח, והיה מאוד לא נעים, מאוד, זה אני זוכר. מרבית האנשים שמה בבוכרה, את המלחמת קיום מתמדת. דיזנטריה, מחלות, בלי סוף. גם פה היה לנו מזל, כי אבי איכשהו הסתדר בתור מהנדס, מצא את דרכו. אני הייתי ילד ברחוב כל השנים האלה. הסתובבתי ברחוב עם הילדים האחרים,
לא רק יהודים, המקומים אוזבקים וגם פולנים וכל הפליטים, היו חבורות חבורות. דווקא התקופה הזאת, התקופה שנראה היום במבט לאחור, נראיתי תקופה די מעניינת בשביל הילד. היו משחקים בלי סוף. אספר לכם משחק אחד, היינו לוקחים, תופסים הכביש והקרב. רצוי הקרב צהוב כי הוא הכי ארסי, היינו עושים חור באדמה, מכסים את זה עם זכוכית ונותנים להילחם אחד בשני. לרוב הקרב היה מנצח, לא, הכביש היה מנצח. משחקים מהסוג הזה, כי לא היה משהו לעשות, לא היה בית ספר, לא היה כלום. בסוף הגיעה שנה 46, תבירי. זה החומה מסביב לעיר, קיימת עד היום. על הבילויים שם, אני יכול לכתוב ספר על הבילויים של הילדים שם. בבקשה. זה בוכרה היום. אנחנו חזרנו ברכבת שנמשכה כשלושה חודשים, ב-46, כל הפולנים שהיה להם אזרחות פולנית קיבלו אישור לחזור לפולין, לא חשוב יהודים, לא יהודים. אז ב-46 התחלנו לחזור לפולין, זה מסע שנמשך שלושה חודשים, כל פעם הרכבת נעצרה, זה קרונות הרכבת, קומה אחת, קומה תחתונה. אני זוכר, אנחנו היינו בקומה למטה, ולמטה היו משפחות אחרות. מה הייתה הבעיה הכי גדולה? כשרכבת נוסעת יום, יומיים בלי הפסקה, איפה עושים פיפי? ודברים אחרים. זה נוסע כל הזמן, אין שירותים שם. כשרכבת הייתה עוצרת, אז כל הילדים היו, מי שיכול לרוץ, רץ מהר בשביל לקחת מהתחנה מים רותחים בשביל תה. מה? בסדר, 5 דקות. יום אחד אני רץ, הרכבת נעצרת, אני רץ עם בקבוק על הצוואר, מקפץ מהר פסי הרכבת, בום, נופל, הבקבוק נופל ונשבר. אני חוזר לקרון, והציע לי בקבוק אחר. אז אמא אומרת, וואלה, בתוך הפקק יש יהלום. לך תביא איתה. באמת, היהלום הזה היא שמרה עד הרגע האחרון, עד שהגענו לארץ ישראל. כשהגענו לעיר סוסטוביץ, מאיפה שיצאנו, היו שם פוגרומים, היה שם נגד ההורים שהם קפיטליסטים. בכל העיתונות היה כתוב, באו הפרזיטים הקפיטליסטים בשביל לגזול פרנסה מהעובדים, ולא היה לנו איפה לגור, ושמו אותי ואת אחי בבית יתומים, בעיר רחוקה קצת, חוזוב, לא בעיר מולדת שלנו, ושם היינו שנתיים. התקופה הזאת דווקא, אני זוכר אותה כתקופה רעה מאוד, כי זה היה שם ילדים נכים, יתומים ונכים מכל הגילאים, היו שם התעללויות. עד שבא שם השומר הצעיר וג'וינט ולקחו את הפיקוד. הבחור הזה עם הטוף, זה אני. שם, זה שמאלה, זה אני. ונרשמנו לעליית הנוער, הלאה. והייתי... זה אחי ואני ב-47,
פה זה אישור לעליית הנוער לקיבוץ עין שמר. פה זה כבר לעלייה, באנו ארצה, הלאה הלאה. אמר שאין לי זמן. אני משתדל מאוד. זה עלינו ב-49 בעוניית קוממיות. אחר כך כל התלאות על התבואת עברי מהר. פה זה תעודה שחתמנו. עוד אחד? עוד אחד? חתמנו על מיטת סוכנות ושמיכה. אתה רואה פה, כתוב פה, אחורה, טוב, לא חשוב. אתה רואה פה, חתמנו ממדרון בשתי מיטות. אבי שמרה, אמא שלי ישנה על המיטה הזאת עד יום מותה. זה, ככה זה היה. כל אחד שהגיע קיבל מיטה. הלאה. היינו במספר חודשים רבים, היינו במחנה בגבעת אולגה, פרנס חנה, וכבר חודשים, הלאה, זה תלאות שכל עולה חדש חווה עליו, חווה אותו. אני לא זוכר אף פעם שהוריי התלוננו, ממש לא. גם אני לא, כי כשהגענו לפרנס חנה אז מצאתי כמו מיומנות להביא את הפוזים מהפרדסים השכנים ולפעמים גם תרנגולת. זה מרפאה בבית עולים. בסוף בסוף הגענו למעברה קרובה לתל אביב ב-1952, ואז התפנה לנו מקום בבית הזה שקיים עד היום, זה ברחוב אלן מפינת אילסון, שההורים שלי בנו ב-1928-32. בבית הזה, בקומה העליונה, היה משרד הרצוג נאמן. הרצוג היה אחר כך נשיא, ונאמן, שם שלו היה נוימן, ואתם רואים למטה נוימן? והיה להם חנות לחזיות. זה היה בית שלנו שאמרתי, ההורים שלי היו ציונים, והם השקיעו בארץ, גם הקימו פה איזה מפעל, אבל לצערנו היינו צריכים לחכות עד 1952 מכל מיני מעברות, עד אשר הגענו בחזרה, וכעבור כמה זמן התפנה חדר אחד בתוך הבניין הזה. הבניין הזה קיים עד היום, והוא מיועד להריסה. עוד, הלאה. אוקיי, אני ספרתי 29 מקומות שהיינו בשנים האלה. הלאה. ופה סוף התעלומה. איך הדרכון הזה בכלל נשלח מן הארץ? ומה שכתוב פה, שהנציב הממונה לעלייה מתכבד, זה אנגלי, המנדט הבריטי, מתכוון להודיע למר זילברברג, שהוא היה פקיד בסוכנות, אבל קרוב שלנו רחוק, שהגירות הבריטית בקיבישף, אותה עיר המפורסמת שדיברתי בהתחלה, קיבלה אישור טלגרפי להעניק למר פנחס ליברמן, זה היה השם הקודם שלי, ואשתו וילדיו ויזה לעלייה לפלסטינה כמהגרים. פה נסגר המעגל, איך מן הארץ קיבלו הוראה לשגרירות בריטניה באיזה עיר קיבישף. מה שאני לא הצלחתי לפנח, איך הדרכון הזה הגיע אלינו. אז זה, אני אשאיר את זה לנכדים, אולי לנינים, כי את הילדים שלי זה ממש לא מעניין, לצערי. אבל אני חושב שאחד הנכדים אולי ייקח את זה לעצמו. יש עוד משהו בסוף?
זה המסע. האדום זה כיוון לשם, הכחול בחזרה. גם המסע לארץ ישראל נמשך המון זמן, כי הגענו לצפון פולין, אחר כך לעיר המולדת שהיינו, אחר כך לצ'כוסלובקיה, אחר כך לווינה באוסטריה, אחר כך לוונציה, בוונציה ישבנו שם על איזה אי, כי פחדו שהיהודים יברחו להם בדרך. מוונציה לברי, ומברי, שזה נמל בדרום איטליה, באונייה הזאת לכאן. ובזה נגמר הסיפור שלי, סיפור של מזל ותושייה. אני בעצמי הייתי כבר 3-4 פעמים בצד השני. ובזכות תושייה של הורה ניצלתי, ולכן הקדשתי את בגלל הסיפור הזה, אני אמרתי אל תהיו בוטי. אני אקדיש את עצמי לחינוך. וכאמר דור המשך, אני עדיין מלמד, אני עדיין עובד. הייתי מאוד פעיל בכל תנועות, הייתי מורה הרבה זמן, גם בטכניון וגם במקומות אחרים. ואני מודה לכם על ההקשבה. אני אדם אופטימי, יש לנו עתיד. ותודה רבה שהקשבתם. זה פורום מאוד מרגש, מאוד מרגש. ותודה לך גם, תודה לכם, נשיא. זה מאוד מאוד רגש אותי להיות פה. ואני מצטער שבסוף לא יכולתי להתגבר. תודה רבה. וואו, תודה רבה לך. היום אנו ביומה 213 של מלחמת חרבות ברזל. ליבנו עם החטופים, החיילים, הפצועים ומשפחות ההרוגים. לא נפסיק להיאבק על חירותנו ולאחל לימים טובים יותר. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום.
תם הטקס.